ואני עכשיו איתך, אלכס טרניק, מנחה סדנאות יוגה צחוק. אז קודם כל, מה זה יוגה צחוק? יוגה צחוק זו שיטה שמאפשרת לנו בעצם לצחוק בלי סיבה, באופן בלתי מותנה, כמו שילד צוחק מיום היוולדו. ילד שמגיע לגיל של בית ספר ואילך, שמתבגר, צובר אינהיביציות, צובר מעצורים ומפסיק לצחוק. אנחנו רוצים בעצם לחזור למצב הראשוני של התינוק שהוא צוחק בלי סיבה. דרך התרגילים האלה שנעשים מהגוף, אנחנו בעצם משחררים את המעצורים, ואחר כך הצחוק כבר נהיה יותר אמיתי, כמו שאמרת, fake it, fake it, until you make it. לזייף, עד שזה נהיה אמיתי. עכשיו, חשוב מאוד להגיד שהגוף לא יודע להבדיל בין צחוק מזויף לבין צחוק לא מזויף שהוא מותנה בהומור. המערכת החיסונים משחררת תאי דם לבנים, משחררים תאים שהם אוכלים תאים סרטניים, הגוף משחרר אנדרופינים שהם אופיאטים, חומרים נוגדי כאב שגורמים לנו מצב רוח טוב. זה נכון. זה לא משנה אם צוחקים מאולץ או אם צוחקים אמיתי. זה מדהים, מכיוון שבאמת יש מחקרים מדהימים על הקטע הזה ש... איזה ריפוי מדהים קורה. נורמן קזן שריפא את עצמו דרך הומור, שכשהיו לו כאבים בגב, הייתה לו מחלת גב מאוד קשה. מי אמרת? נורמן קזינס. נורמן קזינס. עכשיו, כשהוא היה מאושפז בבית חולים, הוא החליט לשחרר את עצמו מבית חולים וללכת לבית מלון ולראות סרטים של האחים מרקס. וכשהוא צפה בסרטים של האחים מרקס, הכאבים הפסיקו. ומי זה הבן אדם הזה? הוא היה מוציא לאור יהודי מאמריקה, הוא לא היה רופא, אבל הוא הצליח לחיות עוד 30 שנה, למרות הפרוגנוזה השלילית שהרופא ניבא לו לגבי המחלה שלו. כי הוא ריפא את עצמו בצחוק. הוא ריפא את עצמו לידי צפייה בסרטי הומור, כן. עכשיו אני מבינה למה אני תמיד אומרת, אני הולכת לחיות עד גיל 200, וגם אז יצטרכו להרוג אותי עם גרזן, כי אני לא אמות לבד. וכן, אני אוהבת לצחוק, אני מחפשת את הצחוק כמו שחמניה מחפשת את השמש. כן. אז איך עושים את הדבר הזה? רגע, מאיפה זה התחילה קודם כל? יוגה צחוק זו שיטה שהתחילה את הדוקטור מדן קטריה, ששנה שעברה אני הייתי אחד משני מארגני הביקור שלו. הוא התחיל את זה לפני 11 שנה בפארק בבומביי. בהתחלה הם סיפרו בדיחות אחד לשני וצחקו. ואחרי 10 מפגשים שהם נפגשו, נגמרו כל הבדיחות. לא היה יותר על מה לצחוק. גם בעוד את יודעת, כל יש בדיחות על סיקים, על ג'יינים, על הינדים. זה פוגע אחד בשני, בדיחות סקסיות. אז הוא אמר, אוקיי, מה עושים עכשיו? אוקיי. וואי, אני צריך למצוא שיטה חדשה, כי עכשיו אנשים לא יבואו לצחוק. ואז הוא קרא את המחקר הזה, שדיבר על זה שגוף לא יודע להבדיל בין צחוק מאולץ לאמיתי. אז הוא לקח כל מיני תרגילים שהוא המציא. חלק מהתרגילים יש להם קשר למסורת ההודית, לתרבות ההודית. והוא פשוט חיבר לזה תרגילי נשימה פרניאמה מיוגה. עשה את החיבור הזה... פרניאמה, נשימה. נשימה יוגית. הוא עשה את החיבור הזה בנשימה יוגית ומתיחות, למעין תרגילי צחוק, שהוא בעצם המציא אותם. והוא בא עם הסלט הזה לאנשים, ואז הם התחילו להתגלגל מצחוק ולהדביק אחד את השני. עכשיו, בגלל שאנחנו חיים במדינה כזאת של סוג של ציניות... של סטרס. אז אני צריכה להקדים ולומר שבהתחלה זה נראה משונה, אידיוטי, טיפשי, מה שאתם רק רוצים. אממה, זה עובד, אז כדאי לחשוב. מצד אחד, כאילו, במחירים, טיפה נראים אידיוטים במראה לעצמנו, או בריאות מושלמת שאנחנו משיגים אותה כל יום וכל יום, אז אולי כדאי ללכת על הקטע של הבריאות המושלמת ולוותר קצת בביקורתיות על הטיפשות. כן. אז איך אתה מעביר את הסדנה הזאת ומה עושים? איך השני מעביר, אנחנו קבוצה של אנשים שעומדים במעגל. כמובן שקודם אני מדבר ואני מסביר על הייחוד של יוגה צחוק. מה זה יוגה צחוק? למה לצחוק בלי סיבה? למה זה בריא? מה הקשר בין יוגה לצחוק? אחרי שאנשים כבר משוכנעים ביעילות של השיטה, הם פשוט עומדים במעגל, ואני מנחה אותם בטכניקות שבאות מהגוף. עכשיו, בגלל שיש הרבה אנשים, אז אחד מדביק את השני. תמיד יש איזה אחד בקבוצה שהוא הרבה יותר ג'וקר מאחרים, והוא כבר מדביק את האחרים. אז באמת הבאתם לנו כאן קבוצה של אנשים שאנחנו נוכל להדגים, תוכל להדגים? בוודאי. שנראה? הנה, בבקשה. הנה צוחקי החינם שלנו. אוקיי. אני אמות כאן. אז תסביר מה אנחנו הולכים לראות. הצחוק הראשון שאנחנו נעשה... יש סגנונות צחוק? כן. קודם כל, בין תרגיל לתרגיל, אנחנו בעצם מתרגלים נשימה יוגית, שנקראת קפלבטי. קפלבטי זה נשימה דרך השרעפת. תעשה, מאמי, תעשה. זה שמות קשים. וביוגה צחוק זה הופך להיות ככה. הו, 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 הו. כמה זמן עושים את זה? בערך כ-20 שניות. אחרי זה אנחנו עוברים לתרגיל הראשון. התרגיל הראשון נקרא צחוק המילקשק. יש לנו כוס אחד עם מילקשק, אנחנו רוצים לערבב אותה לפני שאנחנו שותים. בבקשה, מתחילים. ועוד פעם.
פעם אחרונה. זה מצחיק על באמת, אפילו. מה אתה אומר? אותי זה מצחיק. ונעבור לתרגיל הבא. כן. לתרגיל הבא קוראים צחוק לחיצת היד. באים למישהו, מסתכלים לו בעיניים. כן. ואז עושים את הרגל. בוא לכאן שנוכל לראות. ומחליפים זוגות. אוקיי, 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 אוקיי. הבנו, הבנו. נהדר. אז תודה רבה. תודה רבה. אז בוא תשב בבקשה. הנה, לקהל מוצא חן על לצחוק זה. וכל מפגש כזה, כמה זמן הוא נמשך? מפגש חד פעמי לוקח שעתיים, אבל מפגש שהוא קבוע בערך שעה, אנחנו חשוב מאוד שהצחוק לא יהיה ארוך מדי, כי אם אנחנו עושים את הסדנה יותר מדי ארוכה, הגוף אחר כך מתחיל לשחרר קורטיזול ואפינפרין, שאלה הורמוני סטרס, שהם מזיקים והם מחלישים את המערכת החיסונית. בקיצור, צריך לגמור בנקודת הישג. צריך זמן מוגבל. 15 דקות ליום של צחוק רצוף, מספיקים להגברת מערכת החיסון ושחרור אנדורפינים ל-24 שעות. כך שהפעילות חייבת להיות מתמשכת ולא חד פעמית. חשוב מאוד. יפה. תודה רבה, יקירי. תודה רבה על האינפורמציה. הו, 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 מצוין. רגע, very good, very good, very good, very good, very good, very good. ובג'יבריש, כיבדי גדולה, כיבדי גדולה, כיבדי גדולה.